שלום, שמי יהושע פקס, אני עורך דין במשרד עורכי דין כהן דקר פקס ברוש. אנחנו עוסקים בהגירה וייצוג לקוחות מול משרד הפנים, כל מה שקשור למעמד בישראל. היום אנחנו הולכים לדבר קצת על מעמד בישראל לדור רביעי, כלומר נין של יהודי. אז כידוע יש את חוק השבות, שסעיף א' של חוק השבות קובע שכל יהודי זכאי לעלות ארצה. יותר מאוחר, בעצם תחילת שנות ה-70, חוק השבות תוקן, ככה שגם בני משפחה וגם ילדים ונכדים של יהודים, כלומר אנשים שהם לא יהודים בעצמם, אבל יש להם זיקה משפחתית, בין אם כילדים או נכדים וגם בני זוגם, גם נכללים בחוק השבות ויכולים לעלות ארצה כעולים חדשים. אבל השאלה נשאלת, מה לגבי דור רביעי, כלומר נינים של יהודים? אז ככלל חשוב להבין שדור רביעי של יהודים אינם זכאים לעלות ארצה, אבל בגלל העניין של איחוד משפחות, ובעצם שמשרד הפנים הבין שיש כאן בעיה שיכולים לעלות ילדים קטינים יחד עם המשפחה שלהם, שלדוגמה הורים שלהם הם כבר נכדים ליהודים, והדור הרביעי, הילדים הקטינים, הם דור רביעי, אבל אותם אי אפשר להפריד מההורים. אז יש נועל מתן מעמד בישראל לנין של יהודי. ודבר ראשון שהנועל קובע, זה שהנין של היהודי בעצם מגיע לארץ יחד עם ההורים שלו, והוא חייב להיות קטין, כלומר מתחת לגיל 18. אם מדובר בבגירים, אז זה כבר ממש בעיה, ויהיה מאוד קשה לבוגרים שהם נינים של יהודים לקבל מעמד בישראל. דבר שני, מתן המעמד לא נעשה מכוח חוק השבות, אלא לפי נועל, ומתן מעמד ניתן בהדרגה. בשלוש שנים הראשונות, אותו נין של יהודי יקבל מעמד של א5 תושב ארעי, ולאחר שלוש שנים אפשר להגיש בקשה להתאזרחות או לתושבות קבע. לגבי נינים של יהודים שהם מעל גיל 14, צריכים להוכיח שגם אין עבר פלילי. גם כל שנה במהלך השלוש שנים עד לקבלת מעמד קבוע יותר, מקבלים את התושב הרי לשנה אחת, וזאת בכפוף להוכחת מרכז חיים בישראל וקיום מרכז חיים משותף יחד עם ההורים שגם הם נמצאים כאן בישראל. אז אם יש לכם שאלות בעניין אתם מוזמנים לפנות אלינו. חשוב להבין שגם מי שלא בדיוק עומד בקריטריונים של הנוהל, אבל אולי קרוב אליהם או שחושב שיש סיבות הומניטריות או אחרות שכן נינים של יהודים, למרות שהם לא בדיוק מתאימים לנוהל, כן מגיע להם לקבל מעמד בישראל, כן יש אפשרות לפנות למשרד הפנים בבקשה מיוחדת, וגם להגיע לבית המשפט. אנחנו כן הגענו לבתי המשפט, לדוגמה, עם נין של יהודי שבא לארץ יחד עם בת זוג וילדים. כלומר, נועל משרד הפנים לא מתייחס למצב של נין של יהודי שהגיע עם בת זוג וילדים, אבל במקרה חריג, בבית המשפט המחוזי, כן, הצלחנו גם לקבל בהסכמה בעצם ממשרד הפנים, לתת מעמד גם לבת זוג ולילדים במקרה הזה. גם אם יש חריגה בגיל, אבל אותו נין של יהודי אולי קרוב לגיל 18, אבל קצת יותר, אבל יש איזושהי סיבה מיוחדת שהוא צריך להיות עם ההורים שלו, אפשר לקבל מעמד. אז כלומר, כמו בכל דבר בייצוג מול משרד הפנים, יש גם חריגים לנועל, רק צריך לבדוק כל מקרה לגופו ובאמת להביא איזה שהם הצדקה בעצם וסיבות למה, למרות שאותו מקרה לא בדיוק מתאים לנועל, אבל עדיין זה צודק ונכון לתת מעמד במקרה כזה או אחר. אז אם יש לכם שאלות, אנחנו נשמח לעמוד לרשותכם, כל מה שקשור ייצוג מול משרד הפנים. תודה על ההקשבה.